עכשיו לראש הממשלה והכל שנמצא בביקור מדיני בדרום אמריקה. הוא נמצא כאן בארגנטינה, והיום צפוי להיפגש גם עם נשיא ארגנטינה, בנימין נתניהו כמובן, ואנחנו רוצים לשוחח עם השר לאיכות הסביבה הארגנטיני, הרב סרחיו ברגמן, שלום לך. שלום וברכה מבואנוס איירס. שלום, שלום. בוא נתחיל עם התחושות האישיות שלך, אתה יודע, הביקור היסטורי של ראש הממשלה הישראלי באמריקה הלטינית, הוא נוחת אתמול בבואנוס איירס אחרי שנים שמטוס אל על לא נחת שם. משהו על התחושות שלך. כן, ממש מרגש, זה מהלך היסטורי. הביקור הראשון של ראש ממשלה בתפקיד שמגיע לארגנטינה, וכמו שציינת, הפעם האחרונה שמטוס אל על הגיע, זה היה כדי לכתוב ולהביא לארץ למשפט את אייכמן, והיום אנחנו ממש מתלהבים מהעידן החדש של היחסים בין מדינת ישראל וארגנטינה. אז אמרנו כבר שנתניהו נפגש היום עם הנשיא הארגנטיני, האם אתה נפגשת איתו או צפוי להיפגש איתו? כן, כן, בעצם אתמול היה יום של אירועים בתוך הקהילה, הוא ממש חיבט את שחרם של הקורבנות, גם במקרה שבו הייתה שגרירות מדינת ישראל בארגנטינה, אתם זוכרים שהיה פיגוע נוראי ב-92, ואחר כך עבר לבניין הקהילה, אמיה, ושם גם חיבט את שחרר הקורבנות של הפיגוע של 94, נפגש עם ראשי הקהילה, וכבר אותו בערב היה אירוע ממש מרגש שהוא ציין את החשיבות של היחס בין הקהילה היהודית במדינת ישראל, בתרומתה וגל העלייה. הוא היום גם לחזור במעמדו כדי לתת לא רק ליהודים, אלא בכלל לארגנטינאים את האפשרות לקבל את התמיכה הטכנולוגית החינוכית של הפיתוח המדהים שישראל מפיץ ברבים בכל העולם. ועכשיו אנחנו שוחים בקשר בין מקרי ונתניהו כדי להביא את זה להסכמים. היה גם דיווח בכלי התקשורת הארגנטינים שהנשיא יביא לנתניהו תיעוד של הקשרים בין המשטרים בארגנטינה למשטר הנאצי, וגם בשנים שאחרי מלחמת העולם השנייה, האומנם? כן, מאוד חשוב, כי בעצם ארגנטינה היא מדינה נפלאה וגם של ניגודים. זה אותה הארץ שקיבלה את הסבא והסבתא שלי כאשר ברחו מהנאצים מפולין. וזו אותה מדינה שבתקופתו של פרון נתן מקלט במקום לכל הנאצים של מגרמניה, הגיעו כאן והשתלבו בחברה. היום יש עברת את כל המסמכים, וגם ההוכחה של השואה, זה לא היה משהו שאפשר להכחיש את זה. צריכים גם לציין שאנחנו סוגרים כאן מעגל של 12 שנה של שלטון דמגוגי פופולרי שהיה שותף לצ'אבס בוונסואלה וגם נתן כיסוי עם הסכם סמוי עם איראן כדי לתת להם את האפשרות לברוח מהבית משפט שהם מעורבים בתהליך של חקירה שיש עובדות שהיו מעורבים בשתי הפיגועים בארגנטינה. כן, קבלת הפנים של ראש הממשלה הישראלי, חלק ממנה היה גם כרזות מכוערות של דמותו בדמות חיה, בדמות למעשה היטלר. איך מתקבלות הכרזות האלה בארגנטינה ומי עומד מאחוריהן? טוב, מאוד חשוב להכיר בעובדות ההיסטוריות. ובעידן שאנחנו שומעים כמה קולות שאומרים שזה לא היה, זה לא קרה, שזה לא אמת, מאוד חשוב שנחזור להיסטוריה הנוראית של השלטון הנאצי ולדעת שעד היום לא כולם מכירים בעובדה, ותודה לאל יש לנו מדינת ישראל שיכול להגן על כל יהודי בכל רחבי העולם, ובארגנטינה היום אנחנו חיים בעידן של שלום וגם של קידום יחסים, כאשר בונים את הגשר ואת הקשר עם מדינת ישראל להעברת טכנולוגיה ביישום של ארגנטינה וישראל בתקופה ממש שאנחנו מברכים את זה וגם תומכים בזה. ועבורי כנציג הקהילה, אבל בעיקר היום כשר איכות הסביבה ופיתוח בר קיימא, זה ממש כבוד רב להביא את כל מה שישראל יכול לתרום ולקדם את החיים היומיומיים של ארגנטינאים. הרב סרחיו ברגמן, תודה רבה לך על השיחה הזאת מארגנטינה. תודה.
תודה לכם, ואני מאחל לכם שיהיה שלום על ישראל, ושלשנה טובה תיקטעו ותחתמו. שנה טובה מכאן, להתראות.